טוב, אחרי שהלכו החבר'ה עדיין קצת מנוילן ובלגן, אבל הנה הפלא החדש. אז כמובן שהצלון הזה יכול להיאסף למעלה ולהשאיר לנו את כל המפתח פתוח. החלון עצמו החדש זז כמו חמאה עם אצבע אחת, בלי מאמץ, שקוף ויפה. והתריס גם יכול בלחיצה אחת, אז או נשאר ככה שהכל פתוח, או בלחיצה אחת ארוכה הוא פשוט יורד ומביא את עצמו למעין מצב שזה חצי פתוח, כלומר מוצל. אם רוצים לצאת מהבית, לחיצה אחת וזה מביא את עצמו למצב אידיאלי, וגם נעצר ברגע הנכון. וכמובן שיש את כל המצבים שבאמצע שתכף נראה אותם, הכל עם השלט של סומפי, קליל יפה. כבר הוא יעצר ונראה איזה עוד מצבים יש לנו. אצלי זה צד מזרח, אז חשובה הצללה מהשמש. הנה, זה המצב שהוא מביא את עצמו. כל זה היה בלחיצה אחת, לא נגעתי מאז. חוץ מזה, כמובן אפשר עם הגלגלת לסובב שזה יהיה פתוח, שזה יצל מהצד הזה. זאת אומרת, מכניס לי את האור. תראו כמה אור נכנס, אבל עדיין לא רואים אותי. יש את הצד השני, שזה אולי יותר מתאים לצד מערב כשהשמש מסנוורת. גם מכניס את האור עד רמה של סגירה. הגלגלת מאוד רגישה, ממש נגיעה והכל. זהו, אני מרוצה מאוד, ושוב לחיצה אחת והוא הביא את עצמו למצב שתוכנן להיות חצי מצל. פה ההנמכה מסתירה, כשהצלון נאסף למעלה אז בעצם לא רואים את זה. נעשה קצת אור. זהו, ממליצה בחום. עבדתי עם דודו מאלום אביב, קיבלתי שירות מצוין ואני מאחלת לו ולכל הצוות חג שמח.